היי לכם, בוקר טוב. אני חלי גורסוי, אני מנהלת גם את טובימאמי, גם את טרנדימאם, בלוג מגזין לאונליין שופינג, למי שלא יודע. לפני 4 שנים בערך אני וקרן נוריס הקמנו את הבלוג טרנדימאם, שהוא בעצם נותן לכם כל מיני טיפים לקניות בחול, מה לקנות, איך לקנות, מאיפה לקנות. אנחנו יושבות ומלקטות עם פינצטה, קישורים לדברים שאתם צריכים, שיחסכו לכם גם כסף. ואני העליתי את הסרטון הזה כי עוד שבוע בדיוק, היום יום שישי, ה-18 לנובמבר, ב-25 לחודש, יום שישי הבא, זה הבלק פריידיי. בלק פריידיי זה בעצם החג הקניות האמריקאי הכי גדול בשנה. זה החג שכל האמריקאים מחכים לו, גם אנשים ברחבי העולם מצטרפים לחגת הקניות, וכל רשת או חנות שמכבדת את עצמה בעצם מציעה למכירה במחירים מאוד זולים את המוצרים שנשארו להם בסטוק ובמלאי והם רוצים להיפטר מהם. אז אני מדי שנה, זאת אומרת מאז שגיליתי את זה, אני פשוט עושה לי רשימה של קניות של הדברים שאני צריכה, הדברים הגדולים של הילדים, במיוחד אם זה מעילים לחורף, אם זה נעליים, אם זה ג'ינסים, מה כדאי לקנות, כל הזמן שואלים אותנו. אני למשל אצלי פקל, אין בלק פריידיי או סייבר מנדיי, שאגב הבלק פריידיי זה מיום שישי, ה-25 לחודש עד יום ראשון, בדרך כלל סוף שבוע של סיילים. בארצות הברית אנשים יושבים ומחכים בחנויות מ-6 בבוקר או 5 או 4 לפנות בוקר כדי שיפתחו לתפוס את הסיילים הכי טובים. יהיו הנחות בדרך כלל בכל החנויות של לפחות 30%, תלוי באיזה תחום, לפעמים זה גם מגיע ל-50%, לפעמים גם ל-90%. צריך לדעת איפה לקנות ומה לקנות ואיך. עכשיו מבחינת הבלק פריידיי, אז כמו שאמרתי, הוא יהיה בדרך כלל זה 24 שעות בהגדרה, זה לפעמים נמשך גם עד יום ראשון, ואז ביום שני מגיע סייבר מנדיי, שזה אומר כל מה שלא מכרו בבלק פריידיי, עוד שאריות של עודפים, לפעמים מקבל הנחות יותר גדולות, לפעמים אותן הנחות, לפעמים פחות. זאת אומרת, זה קטע שהוא מאוד אימור כי הוא טריקי. עכשיו, אם מדובר נגיד על בגדים או נעליים או דברים ספציפיים שאתם רוצים, בדרך כלל בבלק פריידיי המידות מתחסלות, אז אתם לוקחים פה איזשהו אימור. אם אין לכם משהו ספציפי באמת שאתם יודעים שאתם רוצים, אז סבבה, זורמת איתכם. אצלי למשל, מה שאני עושה לפני בלק פריידיי, אם נגיד אני צריכה נעליים לילדים, אז זה ללכת לחנויות בארץ שמוכרות מותגים של נעליים כמו נייק, ניו בלנס, אדידס וכולי. מודד את הנעליים, מצלמת לי את התגית כדי שאני אדע את המידה המדויקת. זאת אומרת, אתם יודעים, יש מן הסתם בנעליים למשל הבדלי מידות שיכולים לפעמים להגיע לרמה של מידה ואפילו מידה וחצי, אז לטוב ולרע. אז כן עדיף ללכת ולמדוד את הנעליים של המותג שאתם רוצים, לצלם את התגית אפילו עם הדגם הספציפי. מבחינת נעלי ספורט למשל של מותגים כמו נייק, כמו אסיקס, כמו סאקוני, אפשר למצוא דברים שעולים בארץ בין 600 ל-1,500 שקלים, בסביבות ה-50 עד 70 דולר, לפעמים 100 דולר. אני לא פעם הזמנתי לחברים ומשפחה בבלק פריידיי נעליים שעלו 1,200 שקלים, 1,300, במשהו כמו אפילו מצאתי 40-50 דולר עם הקופונים של ההנחה. לגבי נעליים, בכלל, בואו נדבר רגע שנייה על המכס. רגע, אני מתבלבלת, אני מפזרת, בלי רטלין על הבוקר. אוקיי, יש את הבלק פריידיי, אז עד יום ראשון, ואז מגיע סייבר מנדיי, כמו שאמרתי, משני עד חמישי בדרך כלל. ואז לפעמים זה ממשיך גם כזה לסייל של הוויקנד, ואז כבר אנחנו מתחילים להיכנס לאט לאט לסיילים של הקריסמס. אז אני בדרך כלל מחלק את הקניות שלי, לא תמיד אני מספיקה את הבלק פריידיי, בדרך כלל אני בצ'ילדרנס פלייס קבוע, אבל הרבה פעמים יצא לי גם להיכנס בסייבר מנדיי ואז על הדרך לתפוס עוד כל מיני מוצרים מאוד שווים. עכשיו, מבחינת נעליים, אז בואו נחזור רגע, אני אתמקד. נעליים, מבחינת מחיר, עד 75 דולר אין לכם מע"מ. אם אתם מזמנים שירותי שילוח, כדוגמת Buy2USA למשל, לאתרים שלא שולחים לארץ, העלות נודעת שבדרך כלל Buy2USA על זוג נעליים לוקחים בסביבות ה-20 דולר. אם עברתם את ה-75 דולר, תצטרכו להוסיף עוד 18% מע"מ, שזה אומר, אתם יודעים, תעשו את השיקול שלכם, אבל ברוב המקרים זה עדיין משתלם, למשל נעלי מותגים שבארץ יעלו לכם 1,000 שקלים, אז תקנו נעל ב-70 דולר ועוד 20 דולר משלוח ועוד בסביבות ה-15 דולר נגיד מע"מ, זה עדיין יוצא לכם שווה.
עכשיו, מבחינת אם עברתם עד סכום של 500 דולר, אין לכם מכס על נעליים וביגוד. מבחינת מוצרי אלקטרוניקה, מוצרי חשמל, טלפונים, סלולריים, תהיו זהירים שם, הרבה פעמים, בעיקר אחרי בלק פריידיי וכאלה ואחרי החג קניות הסיני. המכס אוהב לעשות מה שנקרא מגבית, ומי שקנה את הפריטים, במיוחד סלולריים וכאלה, במחיר מאוד זול, הרבה פעמים נותנים לו גם קנס מסוים, כדי שזה לא יצא מחיר משמעותי זול מהארץ, ולפעמים זה עלול גם לעלות לכם יותר. תוסיפו בדרך כלל עוד 30-35% מס, ועוד 18% מע"מ אם עברתם את ה-75 דולר. ואתם עלולים להסתבך עם זה. אני אישית, אלא אם כן ההפרש באמת מאוד משמעותי של פחות מ-50%, גם מבחינת מחשבים, טלפונים סלולריים וכולי, אז כן כדאי לקנות. מבחינת איפה לקנות, עדיף באתרים כמו אמזון, כמו אתרים של הרשתות הגדולות, כדוגמת וולמארט, בסט ביי וכולי. גם מייסיס יש, אם אני לא טועה. גם אלי אקספרס בדרך כלל מצטרפים לסל של הבלק פריידיי, גם נותנים קצת הנחות, נותנים קונטרה, כי לא הספיק להם הסל של יום הרווקים ב-11 ל-11. בגדים, בגדים זה אחד הדברים שהכי טוב לקנות בבלק פריידיי, הם יכולים להגיע להנחות של בין 30% ל-90%. מבחינת הקודים, איך מנצלים את ההנחות? בדרך כלל כל חנות באינטרנט שמכבדת את עצמה בארצות הברית מוציאה קופונים, קודים של הנחה. עכשיו, תוכלו לממש אותם אך ורק אם אתם מזמינים לכתובת אמריקאית ומשלמים בדולרים. הרבה מהאתרים היום הבינו שהישראלים זה קהל שמאוד אוהב לקנות, אז הם למעשה נותנים כל מיני, כשאתם נכנסים, זה אומר לכם שולח לישראל, מגדיר לכם את הסכום בשקלים, שבדרך כלל זה יהיה בשער המרה שהוא שווה ערך בממוצע ל-5-6 שקלים לדולר. ואז בעצם אתם משלמים פה הרבה יותר. גם המחירים מותאמים לכם ברגע שהם קולטים שאתם ישראלים. תשימו לב, אני בדקתי את זה עשרות פעמים, הם פשוט קופצים בעוד איזה 10-20%. זה משתנה, תלוי כמה הם אוהבים ישראלים. והמשלוח שם בדרך כלל עם השירותי דואר אמריקאי, שזה עלול לצאת לכם ברוב המקרים יותר יקר מאשר שילוח למשל עם חברה כמו בייט USA, שאז גם אתם מקבלים תוך שבוע וחצי את פריטים הביתה עם שלי אחד הדלת. בבלק פריידי זה יכול להגיע לשבועיים, שבועיים וחצי, כי יש להם לחץ יותר גדול במרלוג, אבל בדרך כלל אין בעיות, יש לכם שירות לקוחות בעברית. אני תמיד מעדיפה, גם זה אומר שאני אשלם עוד כמה שקלים או עוד 10 או 20, 30, ואני יודעת שתוך שבוע וחצי החבילה אצלי בבית עם שלי אחד הדלת, אני לא צריכה להטרח עצמי לדואר לבזבז שעה, לחכות כן הגיע, לא הגיע, נתקע במכס, הם מטפלים לכם בהכל. אז דווקא בתקופות של סלים כדאי, כי פשוט דואר ישראל והמכס קורסים אחר כך. יצא לי חלק מהמוצרים שהזמנתי בדואר רגיל בבלק פריידיי בשנים קודמות, הגיעו אחרי חודש וחצי, חודשיים, עבדו בדואר, נמצאו, לא נמצאו, אז זה שלכם, קחו את זה בחשבון. אבל מבחינת מיילים למשל, לכל המשפחה אפשר למצוא בין 10 דולר ל-30 דולר מיילים יוקרתיים, איכותיים, שבמצב רגיל עולים 150-200 דולר, ודברים שבארץ יעלו לכם הרבה יותר, במיוחד שאנחנו מדברים על מותגים, אתרים כמו מייסיס, אמזון, אי-ביי, וולמארט, כמו שאמרתי, מה עוד יש לנו? טארגט, ועוד כל מיני רשתות. יש לנו רשימה מלאה של חנויות בטרנדימאם, יש לכם פה קישור למדריך לקניות לבלק פריידיי, מלא מלא קישורים של כל מה שאתם צריכים לדעת. עוד משהו שחשוב לדעת זה קשבק, כסף חזרה. אנחנו כל הזמן חוזרות ואומרות קשבק, קשבק, אי-בייטס. אי-בייטס זה בעצם איזשהו אתר שברגע שאתם נרשמים אליו, אתם יכולים להוסיף איזשהו תוסף לדפדפן שם, שהוא מה שעושה בעצם כל פעם שאתם נכנסים לאתר שאפשר לקבל עליו קשבק, כסף חזרה, אז אתם קופץ לכם כמו איזו חלונית קטנה למעלה, שאומרת לכם באתר הזה אפשר לקבל קשבק. הוא אומר לכם כמה אחוזים, הוא אומר לכם אם יש לכם קופונים של הנחה שאפשר להשתמש בהם, ואז פשוט זה מפעיל לכם, זה נרשם לכם בחשבון, אתם מקבלים כסף חזרה. אני וקרן אור משתמשות בזה כבר המון זמן, אנחנו מקבלות כל רבעון כמה עשרות עד מאות דולרים, מה אכפת לכם לקבל עוד 10% מסכום הקנייה. בדרך כלל גם בסיילים יש גם הרבה יותר קשבק, זאת אומרת, אתם מכפילים את זה, זה יכול להגיע לכם בין 6-10, אפילו ל-20% בחלק מהאתרים. למשל, אתרי תחפושות נותנים 20% קשבק בדרך כלל.
זהו, אני רוצה רגע לחזור לקטע של השילוח, של הקודים של הקופונים של ההנחה. אז כשאתם קונים באתרים בחול, שוב, עדיף לא להתפתות לשלם בשקלים ולא להתפתות לשלם את השילוח שלהם. תעשו את זה עצמאית. אם יש לכם קושי או בעיה, אני וקרן אור נהיה זמינות, שתדל להיות זמינות כמה שיותר בשבוע הקרוב. עכשיו, מבחינת אוקיי, הקופונים. אנחנו מוציאות בדרך כלל גם לפני הבלק פריידיי, גם בסייבר מנדיי, רשימה מאוד ארוכה של המון רשתות, המון חנויות. אנחנו מלקטות לכם, מחפשות הקופונים הכי טובים ברשת, שתוכלו בעצם לנצל אותם ולממש ולקבל את ההנחה. את ההנחה אתם שמים את הקוד ברגע שאתם עושים את הצ'ק אאוט. שוב, רק לכתובת בארצות הברית ורק עם תשלום בדולרים, לא בשקלים. מבחינת האתרים רובם סולקים עם פייפל, למרות שחלקם לא, אבל באמת זה אמריקאים, זה לא המדיניות שלנו, הם בדרך כלל מאוד מאוד ישרים. יש אתרים שלפעמים לא מאשרים כרטיסי אשראי ישראלים, צריך כרטיס אשראי בינלאומי. אם יש בעיה, דברו איתנו, יש לנו שירות של קונות בשבילכם, קרן אור ואני עם כרטיס אשראי של חול. אנחנו פשוט מבצעות בשבילכם את הקנייה, דרך חשבון פייפל, מתקזזים. וזאת זה יחד איתכם אונליין, אתם שולחים לנו מה אתם רוצים להזמין. מה עוד? כן כדאי עכשיו לנצל את הסוף שבוע הזה. חלק מהאתרים כבר, אנחנו היום נעלה רשימה, אנחנו נבדוק מי מציע מה, כמה הנחות וכולי. אז כן להתחיל לחפש, לעשות רשימה בבית, מה צריך? אנחנו רגע לפני החורף, אתם יודעים, עוד יום ימיים, פתאום אמנם אנחנו עכשיו בסוף שבוע שהוא הולך להיות חם, אבל עוד יומיים שלושה יהיה פתאום גשם וכולם יזכו לקנות מעילים ויזכו לקנות סוודרים ובגדים ארוכים. תנצלו את זה עכשיו, זה הזמן. שבו, תעשו רשימה מה חסר לכם בבית, אם זה מגפיים לילדים, אם זה נעליים לכם, נעלי ספורט, מגפיים. אני למשל, בשנה שעברה וגם שנה קודם לכם, אני קונה נעליים, נעלי נשים באירוסולס. זה נעלי נשים שהן אורתופדיות, הן מעולות, מותג נהדר, אני יכולה ללכת על עקבים כל היום ולא להרגיש את הרגליים. בארץ הן עולות בין 400-500 ל-1,500 שקלים לנעל. אני קניתי שנה שעברה בלק פריידיי 4 זוגות ב-120 דולר, והמשלוח יצא לי בסביבות ה-60 דולר. שילמתי עוד מכס כמובן, אבל עדיין תעשו את החשבון לבד ויצאו לי מגפיים, שני זוגות מגפיים ועוד שני זוגות של נעליים ממש איכותיות. מה עוד, אז כמו שאמרנו, מעילים, עוד דברים שטוב זה כל מיני גאדג'טים לבית, מצעים, מדבקות קיר. אם בא לכם לחדש קצת הבית לרענן אותו, אתם יכולים למצוא באי-ביי, באמזון, כל מיני מדבקות קיר בגרושים במחיר של דולר, דולר וחצי, שניים, אפשר גם באלי אקספרס. עוד כל מיני פריטי נוי לבית, פריטי טקסטיל, נגיד כיסוי לקריות, אפשר לחדש אותו, כיסויים לספות. מבחינת מטבח יש כל מיני גאדג'טים חשמליים כמו המג'יק בולט וכולי, שאפשר למצוא אותם ברבע מחיר מהארץ, שגם אחרי משלוח יעלו לכם פחות. עכשיו, אם אתם רוצים לדעת איך לחשב מחיר משלוח, אפשר, יש לבית USA מחשבון חישוב משלוחים. אתם בעצם נכנסים לאמזון, אתם נכנסים לאתר של בית USA, יש לכם גם קישור פה בתוך הפוסט ששמתי. אתם נכנסים לאתר של בית USA, יש לכם מחשבון עלויות שילוח, אתם מחפשים את המוצר הזה באמזון. באמזון יש היום כמעט הכל, אם זה נעליים, אם זה בגדים, גם זה מוצר דומה, זאת אומרת, מבחינת סדר גודל ועלויות ומחיר, אז אתם יכולים פשוט להקליד את הכתובת של המוצר באמזון ותקבלו פירוט כמה זה עולה וכמה השילוח אמור לעלות לכם. עכשיו, עוד טיפ קטן לגבי שילוח מחול, במיוחד עם בית USA. אני למשל, מה שאני עושה בדרך כלל זה להזמין מכמה מקומות, אם זה מייסיס, אם זה צ'ילדרנס פלייס וכולי, כאילו דברים לי, לילדים, לבית וכולי, ואז אני פשוט מאחדת חבילות. ברוב המקרים זה יוצא לכם הרבה יותר משתלם מאשר להוציא כמה משלוחים, גם אם יש את המכס, גם יש את המע"מ, סליחה. וכשאם אתם תזמינו, בדרך כלל רשתות הבגדים לילדים, אפילו למשל תזמינו מקארטר, זה זמנה של 10 פריטים, יש סיכוי שהם הגיעו מ3-4 חנויות שונות. במקרה הזה, הם בדרך כלל שולחים לכם, נגיד, לכל מוצר, לפעמים אתם יכולים לקבל ארגז גדול שיש בו רק איזה חולצה קטנה או משהו, כי זה מה שהיה להם בדיוק באותו הרגע. כן מומלץ לעשות תמיד אריזה מחדש, במיוחד בבלק פריידיי.
או כשמזמינים כמה דברים, כן, זה עולה עוד כמה גרוש, עוד כמה דולרים לכל איכות חבילות, מה שנקרא, אבל הם מצמצמים לכם את החבילה, מצמצמים את הנפח שלה ואת המשקל, ואתם משלמים פחות על המשלוח. הרבה פעמים קורה שאנשים פונים אלינו, תשמעו, כאילו הזמנו בגדים מפה ומשם, ויצא לנו משלוח מאוד מאוד גבוה. במצב כזה אני פשוט מציעה להסתכל על המשקל הנפחי, אוקיי? יכול להיות לכם משקל נפחי של 6-7 קילו, שזה אומר שיש לכם ארגז ענק, ומשקל נטו יכול להגיע גם קילו וחצי, 2. במצב כזה זה אומר שכנראה שיש פה פריטים שאם אתם יודעים להגיד שהזמנתם פריט שהוא לא גדול מדי, אז כן מומלץ לעשות אריזה מחדש, זה עולה את זה $5. אנחנו ננסה לארגן איזה קופון הנחה לזה גם, ויהיה לכם גם קופון הנחה למשלוח לבית USA, נפרסם אותו בשבוע הקרוב. ואז פשוט הם עושים לכם אריזה מחדש, חבילה מקטינה מאותה נפח, לפעמים זה יכול לחסוך גם עד 40-50% מעלות המשלוח המקורית. הם לא עושים את זה באופן אוטומטי, כי זה מרלוג, יש להם אלפי הזמנות, אז כדאי שתדעו את הטיפ הקטן הזה. אם יש לכם ספק, תדברו איתם, תתייעצו. יש להם גם שירות לקוחות בעברית, אתם יכולים להתקשר ולשאול אם כדאי לעשות איחוד חבילות. הם בדרך כלל הנציגים ידעו להמליץ לכם אם כן. מה עוד? אז כמו שאמרתי, יהיה לנו קופון הנחה לבית USA, שאתם מקלידים אותו. אוקיי, לכל מי ששאל גם איך זה עובד, אז ככה, אתם נרשמים לשירות ללא עלות. אני אסיף פה תכף לינק בתגובות. אתם מקבלים כתובת בארצות הברית שהיא שלכם. זה למעשה כמו מרכז עם תיבות דואר לצורך העניין, ואז אתם, את הכתובת הזאת, אתם משתמשים בה כשאתם שולחים דברים. אתם יכולים לקבל לשם הכל, מה שאתם רוצים. ברגע שמתקבלת חבילה, אתם מקבלים הודעה למייל שאומרת לכם שהחבילה התקבלה, עם משקל וכל הפרטים. הרבה פעמים, במיוחד בבלק פריידי, את החשבוניות, הם שמים רוב המקומות בתוך הקופסה. ככה שכשהם מקבלים את זה במרלוג, הם לא מקבלים את החשבונית. לכן תשמרו את המייל אישור של ההזמנה. אני פשוט עושה צילום משצח ומעלה להם את זה. צריך להעלות את זה באתר, את החשבונית, כדי שידעו את המחיר. אל תזייפו, אל תצחקו עם זה, תעשו לעצמכם טובה. עשו פשוט צילום מסך ותשלחו להם העתק של זה. ואז בהתאם למחיר, לסכום, הם ידעו אם לחשב את העלויות מכס וכו', את כל מה שצריך. מה עוד? וזהו, עכשיו, אחרי ששילמתם על החבילה, היא עוברת לטיפול. אם צריך, אם אתם יודעים שיש לכם נגיד כמה חבילות שהגיעו, שימו לב תמיד כמה פריטים הזמנתם. זאת אומרת, יכול להיות שאני למשל הרבה פעמים קוראים לי נגיד עם Carter's Children's Place, אז אני מקבלת 3-4 בקשות לתשלום, זאת אומרת, על כל קופסה בנפרד, ואז אני פשוט מבקשת לאחד אותם. עכשיו, תשימו לב כמה פריטים יש כדי שתדעו אם צריכות להגיע עוד חבילות ועוד קופסאות. למרות שבדרך כלל מרבית האתרים שולחים לכם עדכון, כאילו איזה פריטים נשלחו, תעקבו אחרי ההזמנות שלכם במייל, ותדעו מה הגיע, מה עוד צריך להגיע, כדי לדעת מתי לעשות האיחוד חבילות. בפעם הראשונה עשיתי איחוד, ואז אחרי כמה ימים הגיע עוד פריט. זה קורה בבלק פריידי במיוחד, שיש להם יותר עומס, הם שולחים את הדברים מכל מיני סניפים. עכשיו, איך לעבוד, איך לקנות ברשתות בצורה נכונה? קודם כל, כשאתם נכנסים לאתר, לא משנה איזה בלק פריידי, אם זה סייל כזה או אחר, או אפילו במצב רגיל, אתם קודם כל נכנסים לסייל. אתם מתעלמים מכל הפרסומים שיש לכם בעמוד הבית שמנסים למשוך אתכם לקנות. קודם כל, לסייל או לקלירנס, תמיד תחפשו אותם. עכשיו, בסייל בקלירנס, אתם פשוט, אני תמיד מסדרת לי את המחירים מהנמוך לגבוה, בוחרת לי את המידות שאני צריכה, ואז בעצם מסנן את הפריטים. זה עובד נהדר גם במייסיס, זה עובד גם מבחינת כל החנויות של הבגדי ילדים וכולי, ואז אתם יכולים למצוא הרבה פריטים שלפעמים מהקולקציה של שנה שעברה במחירים מצחיקים. אני קונה תמיד, אני חולצות, אם זה קצרות ארוכות לילדים, בין $1.50 ל-2 בקלירנס, על זה יש לכם גם עוד בין 20-40% הנחה עם קודים של קופון, שזה יוצא לכם די משתלם, יוצא לי פריטים ב-$1-$2 לחולצות טריקו ארוכות, שהם גם, אני משתמש בהם כגופיות לכל החורף לילדים. פליזים ב-4-5-6 דולר, חולצות, מכנסיים, ג'ינסים לילדים בין $4-$7-$8. אצלי מבחינתי פריט מעל $5 בבלק פריידי זה יקר. כאילו סבינו באיזה מחירים אני קונה בדרך כלל. משהו שמאוד כדאי אם אתם קונים נגיד Children's Place וCarter's, זה
יש להם וסטים כאלה מפליז. קודם כל, הפליזים שלהם נהדרים. זה מיקרופליז, זה דק, תמיד תקנו מידה יותר, תוכלו להשתמש בזה גם לשנה הבאה. מבחינת, יש להם וסטים כאלה שהילדים שמים אותם כמו מעיל, ללא שרבולים. דבר נהדר לחורף, במיוחד לילדים ששונאים מעיל, כמו החברה שלי. יש לכם גם ב-Children's Place ו-Carters גם מעילים שהם עם שלושה חלקים, שניים שלושה חלקים. זאת אומרת, זה מעיל כפול, שגם כל חלק אפשר לבוש לשני הכיוונים. זה בא עם מעיל פנימי של פליז, ג'קט פליז, שהוא מתחבר בריצ'ראץ' של המעיל הגדול. זה דבר נהדר לילדים. אני קניתי לחבר שלי לפני שנתיים ב-Children's Place ב-$30. ובעצם מצא לי פה שני מעילים לכל ילד. והשתמשנו, ועדיין השתמש גם השנה בג'קטים, כי פשוט מידה שעדיין עולה על הילדים. תחתונים, גרביים לילדים ב-Children's Place בגרושים, אפשר בקלירנס ובסייל למצוא מאוד זול. מה עוד? סמלות. לפעמים כדאי גם אפילו לקחת לנצל את הבלק פריידי ולהזמין בקלירנס דברים לקיץ הבא, לעונה הבאה. כי מן הסתם מנסים להיפטר מכל המוצרים של הקיץ, אז המחירים יורדים וצומחים עוד יותר, ועל זה יש לכם עוד הנחה. אז באמת אפשר לקנות המון פריטים מתחת ל$5, שבמצב רגיל עלו לכם $15-$20. עוד דבר, תחפושות. אם לא השתוללתם בסל שאחרי ההלווין, גם על תחפושות תוכלו עכשיו למצוא אחלה מחירים, ברמה של מ$5 עד $15 לתחפושת באתרים שהם יהודיים לתחפושות. יש לכם buycustoms.com וכל מיני, אנחנו גם שמנו קישורים. תוכלו למצוא באמת אחלה מציאות לכל המשפחה, יחד עם המבצעי שילוח והכל, זה יוצא מאוד משתלם. מאוד גם כל הסטוקרים מן ההלווין שהסתיים אצלהם, והם מבינים שאצלנו יש עוד זמן, אז תוכלו לחסוך פה המון. מיוחד תחפושות למבוגרים, תחפושות של דיסני וכל מיני מותגים. מה עוד רציתי לדבר איתכם? אוקיי, זהו. אז כדאי בעצם לקחת את הסוף שבוע הזה, את השבוע הקרוב, להתחיל לטייל באתרים, להכניס לעגלת הקניות, לא לשלם, לחכות גם למבצעים. זאת אומרת, בדרך כלל ברגע שמתחיל הבלק פריידי, אנחנו גם תתעדכנו בפייסבוק של טרנדימאם ואצלי. אנחנו נודיע מתי שזה מתחיל בעצם החגיגות. יש אתרים שלפעמים כבר יום לפני, כבר ביום חמישי מפרסמים חלק מהמבצעים ומתחילים למכור כדי לתפוס אליהם עוד נפח של קניות. אז בעצם מלא, וברגע שיהיה הבלק פריידי, ההנחה אוטומטית יורדת מסל הקניות, ואז אתם פשוט קונים ומזמינים. שימו לב לא להתפתות לקניות שהן אימפולסיביות מדי. נכוויתי בזה בעבר. שוב, אל תסתכלו ישר על המבצעים בעמוד הבית של האתרים. כן, לרוב הקניות רצוי שתהיה כתובת אמריקאית. באמזון למשל, כבר בשנה האחרונה יש מגמה שלמעלה ממחצית מהספקים כבר שולחים לארץ, תבדקו. הרבה פעמים אפשר להזמין ישירות דרכם. צריך להגיע לסכום מינימום. שוב, זה מאוד תלוי. זה מאוד תלוי מה המחיר של המוצר שאת יכולה לקנות אותו בארץ. את צריכה לבדוק פשוט, לראות כמה זה הלך בארץ, אם ההפרש הוא למעלה מ-40-50%, אז כן, לקנות בחול. מבחינת משלוח, קחו בחשבון משלוח מינימלי בדרך לפחות $20. זאת אומרת, אין, גם הנחה שתהיה לכם קופון, לא יהיה, זה לא יתפוס פחות מ-$20. אז לכן אני בדרך כלל משתדלת להזמין כמה דברים. אם יש לכם תינוקות למשל, מוצצים, בקבוקים, בגדי תינוקות, זה מאוד מאוד שווה, המוצצים והבקבוקים באמזון. אני אתם, הבנות שלי היו על מוצצי מם, הייתי קונה להם בסלים ב$3-4 לזוג מוצצים, כשבארץ הייתי משלמת 30-40 שקלים ויש לי תאומות, הם היו מעבדות המון, תודה להן, השנה נפטרנו מהם. בגדי תינוקות גם, Children's Place, Carters, Oshkosh, Gymboree, יש לכם American Eagle, Old Navy, Nautica, מחירים באמת של אתם נופלים. גם מותגים באמזון, למשל חולצות לגברים, לא פעם הזמנתי ב$5-10 שמותגים כמו נאוטיקה, הנאוטיקה קניתי, אפילו בילאבונג ועוד כל מיני מותגים שבארץ עולים 150-200 שקלים לחולצה במקרה הזול ו-500 שקלים במקרה היקר, חולצות של פולו, רלף לורן וכולי וכולם. נשים, תעברו במייסיס, תעשו לעצמכם טובה. אני מכורה, אני תמיד בקלירנס שם מוצאת מציאות מאלפות עם חולצות שהן יותר מתאימות למידות הישראליות.
זאת אומרת, זה לא כמו הקוריאנים והסינים, אני רגילים לחזה גדול כמו שיש לנו לישראלים, אז גם יותר קל למצוא שם בגדים שיותר מותאמים למידות שלנו. באסוס בדרך כלל יש גם בגדים נהדרים, גם מידות גדולות, גם הריוניות, סיילים של 50-70% הנחה, גם שם יש אחלה קלירנס. לבני נשים, פיג ליבס, תזכרו את השם, פיג ליבס וויקטוריה סיקרט. בפיג ליבס אפשר למצוא שם בסייל חזיות החל מ$3-4 בסייל של בלק פריידיי, בדרך כלל נותנים עוד 20-30% הנחה בקופון, הם שולחים לארץ. זה עולה נראה לי בסביבות ה-40-50 שקלים משלוח, אבל אני בדרך כלל מזמינה שם 5-6-10 פריטים, כל פריט ב$15. חזיות שבארץ הייתי משלמת עליהם 400-500 שקלים של כל מיני מותגים, כולל טריומף, בוניטה דמאס וכולי. אתם קונים שם ממש ממש בזול, גם בגדי ים. לקיץ הבא, תזמינו לכם. אם אתם בהיריון, חזיות הריון והנקה, יש שם ממש במחירים שווים. מה עוד? ויקטוריה סיקרט, אחד האתרים שאני התחלתי להכיר ולהתמכר, יש להם חזיות מדהימות. המחירים בדרך כלל בלק פריידי מגיעים שם ל$25 לחזייה, כשבמצב רגיל זה בין 50 ל-80, $90. שווה לבדוק, לפעמים יש 1 פלוס 1 או 2 פלוס 1 מתנה, פריטים מאוד איכותיים, מאוד מחמיאים לגוף, גזרות נהדרות. תמיד תקראו את הביקורות, תוכלו לדעת מה טוב יותר ומה לא. מה שהזמנתי עד היום, באמת אני מזמינה המון לבני נשים רק בחול, לא קונה בארץ בכלל, ודברים מעולים, מכתבים גם לנשים, אפשר למצוא מחירים מאוד זולים. ויקטוריה סיקרט, עוד משהו חשוב, הקרמים שלהם, ריחות משגעים, מאלפים, בארץ מוכרים את זה בין 60 ל-200 שקלים לבקבוק. האתר לחזיות, פיג ליבס, כמו פיג' תאנה, יש לכם קישורים פה בקישור ששמתי, ויש לנו גם את הקניון הווירטואלי של טרנדימאם, שיש שם המלצות וקישורים לכל מיני חנויות. מה עוד אני אוהבת לקנות? נראה לי שזהו, שכיסיתי פחות או יותר את הכל. כן, כדאי, תשימו לב טוב טוב תמיד למידות, אל תתעצלו, אפילו קחו את השבוע הזה, לכו תקנו סרט מדידה. זה עולה איזה 1.5 שקל בכל מיני חנויות של הכל בשקל, מקסטוק וכאלה. כדאי מאוד שיהיה לכם, מאחר וחשוב כאילו שתשימו לב למידות כמו שצריך, להיקפים, תמיד לחזה, היקף חזה, היקף אגן, כי חבל שתזמינו משהו וזה לא ישתלם. אפרופו אגן, ג'ינסים, באמזון, בגאפ, באולד נייבי, יש להם ג'ינסים מעולים שבסיילים מגיעים ל$10, $15, $20. שנה שעברה קניתי ג'ינס שלי באמזון ב$20, שבארץ עולה איזה 450 שקלים. ג'ינסים מכתבים לנשים, NYDJ, Not Your Daughter's Jeans, אחד המותגים הכי שווים שיש. חשוב מאוד רק שיהיה לכם באמת מידות מדויקות של ההיקפים שלכם, זה אמריקאים מדויקים, זה לא הסינים, אבל זה ג'ינסים מכתבים שפשוט תופסים את הבטן ואת כל מה שצריך לתפוס, ומחמיאים בטירוף לגוף, איכותיים. היה לי ג'ינס כזה שבמשך איזה 6-7 שנים חרשתי עליו, עד שבסוף הוא השתפשף לו באזור של הירחיים, ואז חתך טוב, היום הוא גם ג'ינס קצר. אז באמת NYDJ ג'ינסים, יש אותם ב-6PM, יש אותם במייסיז, יש אותם באמזון. אני בדרך כלל, זה מאסט אצלי, זאת אומרת לפני כל בלק פריידיי אני מחפשת אותם, מכניסה לי לסל קניות, ואז בבלק פריידיי נכנסת ורואה מה יוצא יותר משתלם ומאיפה. מה עוד? עוד שאלו אותי. זהו, מוצרי טיפוח לשיער, אמזון. יש שם את כל המותגים, מוצרי טיפוח לשיער, קוסמטיקה, גם ספורה טובים. באמזון חלקם כבר שולחים לארץ, אפשר לקנות, אני קניתי נגיד החלקה של אינברטו ב$60, כמות כפולה שעולה בארץ בסביבות ה-500 עד 1,000 שקלים, יש לנו על זה פוסט גם בטרנדימאם, תחפשו החלקה שאפשר לעשות בבית, יש מדריכים ביוטיוב, אבל כל מיני מוצרי טיפוח לשיער, מסכות לשיער, קרטין, קרמים, בשמים, אפשר לקנות באמזון ברבע מחיר מהארץ. חלק מהספקים, כמו שאמרתי, גם שולחים לארץ, ומאמזון זה מגיע בדרך המהר, תוך שבוע וחצי, שבועיים, ה-USPS עם הדואר שלהם.
עוד משהו שכדאי לעשות, תורידו לכם למעקב את האפליקציה של דואר ישראל. ברגע שאתם מקבלים אישור שהחבילה נשלחה, תוסיפו את המספר מעקב לאפליקציה, אתם תקבלו הודעה כשהחבילה הגיעה לארץ. זה ברוב המקרים יהיה לפני שהדואר יטרח לעדכן אתכם שהגיעה לארץ והיא מחכה לכם. פעם יודיעו לכם גם רק שבוע וחצי, שבועיים אחרי. וזהו, ותקנו נכון, באמת, תתכננו את הקניות מראש, תבזבזו פחות. עוד מקום שנזכרתי עכשיו, טויז אר אס. יש שם המון צעצועים לילדים של דיסני, אם אתם אלה שאוהבים דברים מקוריים, לגו וכאלה, אז אפשר לקנות במחיר מאוד טובים. צעצועים לילדים, אמזון, מקום נהדר, וולמארט, גם וולמארט, גם תחפושות, אפשר למצוא ממש במחירים שכירים של 3-4-5 דולר תחפושת. פיג'מות, בגדים לחורף לכם, בגדי טרנינג, בגדי התעמלות, פריטים לאופניים, אפילו מבחינת קטגוריה של הרכבים, באיבי הולך מאוד טוב. קיצור, כל מה שאתם צריכים לקנות בחודשיים שלושה הקרובים, תרכזו לסוף שבוע הזה ותזמינו. שאלו אותי גם מוצרי חשמל על טלוויזיות, לפטופים, מחשבים, קחו בחשבון שאין לכם אחריות כי זה מגיע מחול. טלוויזיה לא הייתי מסתבכת כל כך בשילוח אליהם, כן זה משהו באמת יקר, אבל אתם עלולים להסתבך עם המכס ואז עם ההבדל באמת משמעותי ולשלם יותר. טיפ קטן לגבי המכס, אני הזמנתי לפני כמה חודשים שני טלפונים של שיומי דרך אחד האתרים הסינים, עלו לי 130 דולר כל אחד. ידעתי שאני הולכת לעבור מכס, לקחתי בחשבון, זה עדיין יצא לי איזה 40% פחות מאשר בארץ. וזהו, ואז אחרי שהפריטים הגיעו למכס, קיבלתי מהם דרישה לתשלום של עוד 150 דולר. אמרתי להם שהפריטים עלו לי 130 דולר לכל מכשיר. אמרו לי לא, אין מחירים כאלה. שלחתי להם צילום מסך של ההזמנה, של מאיפה הזמנתי. שילמתי איזה 50 דולר תוספת בסוף, משהו כזה. ומס ומכס והכל, וקיבלתי את הטלפונים. אז הפקידי מכס לפעמים מנסים, שמרו לכם צילומים וקבלות והכל במייל, ואם צריך תתווכחו, ואם יש לכם שאלות דברו איתנו, אנחנו כאן, אנחנו ננחה וננסה לעזור. וזה אהבתנו, שיהיה לכם חג קניות שמח. אנחנו נעדכן על קופונים, על מבצעים, תעקבו אחרינו בטרנדימם. מוזמנות להירשם דרך האתר, יש לכם קובייה כזאת לרישום, תקבלו עדכונים בשבוע הקרוב בלייב. אנחנו באמת, סוף שבוע הבא אני בלי ילדים, אני הולכת לא לזוז מהמחשב, כמו שהיה ב-11-11, ואנחנו ניתן לכם עדכונים בלייב מהשטח. קרן אור עובדת באי-בייטס, אז היא יכולה גם לתת לנו גם עדכונים על מה שצריך לדעת. היא עוזרת לכוון איפה טוב, היא מן הסתם חיה בקליפורניה, אז היא עוזרת לנו קצת יותר. וזהו, ואם יש לכם שאלות אני פה, אתם יכולים לשרשר בתגובות, אתם יכולים לשלוח לנו לטרנדימם. אם יש לכם בקשות לדברים שתרצו שנעזור לכם למצוא, תשלחו לנו. עדיף במהלך השבוע, כי בסוף שבוע אנחנו בדרך כלל בטירוף של העדכונים. וזהו, ושיהיה לנו חג קניות שמח, שיהיה לכם אחלה סוף שבוע ותהנו, וביי בינתיים. מוזמנים לשתף. רוני ניסן, לא מוצאת מיילים בת 11, תבדקי ב-Children's Place, אני מאוד אוהבת את המיילים שלהם, יש להם עד מידה 14-16 את רוב הדברים. הבן שלי בן 9, קניתי לו מייל שנה שעברה מידה 12-14, הוא מאוד מאוד גדול, זה יהיה לו טוב לדעתי גם לשנה הבאה חוץ מאשר השנה. גם קארטרס יש להם לפעמים חלק מהדברים לילדים, יש במייסי, זה... אתם יכולים למצוא באי-ביי, ועוד משהו, נעלי מותגים באי-ביי. אפשר לפעמים למצוא פריטים בודדים של פה נעל, שם נעל, קנתי כמה פעמים לילדים, נייק, ניו בלנס, בסביבות ה-20-25 דולר, כולל משלוח לארץ. אז קחו את זה בחשבון. ותמיד, כל דבר שאתם מתחילים לחפש, תחפשו קודם כל באי-ביי, אמזון, אלי-אקספרס. מותגים באלי-אקספרס בדרך כלל אין, למרות שאומרים שכן, אני פחות ממליצה. אבל תמיד תבדקו סתם בכמה אתרים, אל תמהרו לקנות. אם אתם למשל במיוחד על ג'ינסים של ה-NYDJ, אני כל פעם, אני עוברת זה 5-7 אתרים עד שאני מוצאת את הכי זול. קנה לגבי נעליים, גם כן אתם יכולים לעבור, יש כל מיני חנויות נעליים באינטרנט, כמו זאפוס, כמו ספורט אוטוריטי, שלמשל תעשו השוואה, תבדקו בכמה חנויות במקביל ואתם תוכלו לחסוך. תמיד אני עושה שקלול של כמה זה יוצא לי עם ההנחה אחרי קוד קופון, אז פשוט תחסכו, אפשר לחסוך פעמון. וגם מבחינת אי-בייטס, אל תשכחו להשתמש,
להיכנס דרך הדפדפן של eBay כשאתם מחפשים משהו, ואז אתם גם תקבלו עוד כסף חזרה מהקנייה. זה מגניב, מה אכפת לכם? קניתם מוצרים ב-150 דולר, קבל עוד 15 דולר חזרה. נעלי בית לבנות עם סוליה קשיחה, זה דווקא ב-eBay אפשר למצוא אפילו לא בסיילים, ב-5-10 דולר אחלה דברים. גם אגפיים לילדים בסביבות ה-10 דולר כבר עכשיו. יש דברים שהמחירים לא ירדו כזה משמעותית, אבל תשלחו לנו, פשוט דברו איתנו, תשלחו לנו הודעות, אנחנו בכיף נעזור. אז יאללה, חפרתי לכם מספיק, רוצו לקנות. ביי.